היי חבר'ה, מה קורה? איש בוע סטפן ואני מדבב את אגלי דוג, הכלב הכי מגניב בסרט החדש אגלי דולס. אני מזמין אתכם לחוויה מרגשת, צבעונית וכיפית, 11 ביולי, בקולנוע. ויותר מזה, מה צריכים? שום דבר יותר מזה. Let's get it! רוצים לדעת למה? ברוכים הבאים למכון למושלמות. מכאן רק הבובות הטובות ביותר יצאו לעולם הגדול. את מהנדסת קו נטוי דוגמנית. אתה עורך דין קו נטוי דוגמן. את לא דוגמנית. שגיגיגיעה בניתוח נטוי. את באמת מאמינה שלחבורת בובות הגרב שלך יש בכלל סיכוי כאן? יהיה עדיף אם פשוט תחזרו למקום שלכם. אנחנו באמת לא מספיק טובים לעולם הגדול? יודעים מה? אנחנו לא זזים מכאן! קבל! הפגמים שלנו מייחדים אותם! ועל כל זה אנחנו נלחמים! שפס בקופה רייסי? אין מצב! איר איר איר! עוד ניסיון ועוד פספוס! די חמודים. אתה לא חושב ככה שבריסטול? שום דבר. לא יכריח אותנו לעצור. לא, חייבים לעזור לו. נזבי אותו. הוא מקרה אבוד. הוא לא איתנו. אבל אני כאן. לא יכולנו לעשות דבר. וזה הרי ברור שלו הולך להקשות עליכם בטירוף. טוב, אני אומרת, נראה אותך, לואיס.